בבוקר שמחת תורה, כשהחלו היריות בסדרות, הודיה ודולב סוויסה אספו את הבנות ורצו לרכב. הרכב נפגע מהירי ודולב נהרג. הודיה השתלטה על ההגה וטסה לכיוון תחנת המשטרה. שם נפגשה בחוליית מחבלים נוספת, שירתה בה מתחת התחנה. בואים בתחנת זרות, דיווח שהם בתחנת זרות למטה. רומי בת השש ישבה בספסל האחורי וגוננה עליה בת השלוש. היא צרכה, תעזרו לנו, תעזרו לנו. יאיר אבינועם, שוטר שחלף שם, פתח את הדלת. ורומי המבועטת, שכבר לא יודעת מי טוב ומי רע, צעקה באימה. כן, חמודה, כן. אתם של ישראל? הזעקה הזו מחרישה כבר שנה את העולם כולו, ומיליוני יהודים משיבים. כן, אנחנו של ישראל. הכאב מציף את הלב. הזיכרונות גויים ומאיימים להשביט את השמחה. אבל אנחנו מוכרחים להרים את הרגליים ולרקוד. יש כל כך הרבה סיבות לשמוח. א', יהודים תמיד צמחו. במצרים וברומא, בספרד ובאושוויץ, יהודים רקדו. קודם הם פגעו בגוף שלנו, אבל אם נהיה עצובים, הם יפגעו בנשמה שלנו. לא ולא. חיילים יוצאים למלחמה עם מרש ומנצחים. אנחנו נרקוד בגלל החוסן של עם ישראל, עם הנצח, שתמיד היה ותמיד יהיה, שקם ומזדקף כאריה והופך את הכישלון לניצחון. בגלל הגבורה של רמי דודיאן, אלחנן קלמנזון, ענר שפירה, ישי ונועם סלוטקי, כל הגיבורים שקראנו עליהם בשנה האחרונה, שלא עמדו מהצד, והוכיחו שאהבת ישראל היא לא סיסמה. לכבוד ההקרבה של הקדושים והתיאורים שנפלו בשמחת תורה, ובמותם מזכירים לנו שאת המחבלים מעניין רק דבר אחד, אתם של ישראל. המילה ישראל היא ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. יש 600 אלף אותיות בספר התורה, כמו המניין הבסיסי של יוצא מצרים. כי לכל אחד ולכל אחת יש את האות שלו ושלה בספר התורה. אנחנו נרקוד עבור החירות של החטופים והשבועים, שלא משים מליבנו לרגע, וזכות הדבקות בשמחת התורה, למעלה מכל היגיון, תעמוד להם לנס גאולה בקרוב ממש. אנחנו נרקוד לכבוד האומץ הבלתי נתפס של חיילי צה"ל, שמוסרים את הנפש שנה שלמה, שעה שעה ויום יום, כדי שנוכל להמשיך לחיות כאן, כעם ישראל, בארץ ישראל, בגלל הכמיהה של כלל ישראל המסורת, שצפה ועלתה בשנה המאתגרת הזו. לימוד התורה, פרקי התהילים, הפרשות החלה, מסעות הנערים לכותל, שקראו שערי שמיים והגיעו עד כיסא הכבוד. אנחנו נרקוד לכבוד האחווה חובקת העולם, שנשפכת מכל יהודי הגלובוס, ומוכיחה כי ברגע האמת, אנחנו אגרוף קפוץ שאף אחד אינו יכול. אנחנו נרקוד לכבוד העתיד של ילדי ישראל, שמייחלים לראות את התורה שמחה, ואותנו ההורים המבוגרים שמחים ועוזים יחד איתם. אנחנו נרקוד כהודאה לכבוד הניסים של הקדוש ברוך הוא, שלא עוזב אותנו לרגע, ומוכיח כי יש בנו עוצמה אל-טבעית. וכאשר הקדוש ברוך הוא איתנו, מי יכול עלינו? ניפגש בבתי הכנסת בהקפות ראשונות, נמשיך לרקוד ברחובות העיר בהקפות השניות, והשמחה תבעיר את חומות הגלות, ותביא אותנו לגאולה בקרוב ממש. חג שמח וגמר חתימה טובה.